אז בחצי היום כשהשוק פתוח הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח, כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלום, כל הכבוד. נחמד לעבוד באיקאה, העיקר שיש פה פרנסה טובה וזה עבודה טובה. מבסוט, יש לי חברים טובים פה, מקום עבודה מאוד תומך. אני מאמינה גדולה ביכולת של כל אדם שיש לו יכולות ויש לו מגבלות קלות להשתלב בקהילה כמו כל אחד מאיתנו. הרי לכל אחד מאיתנו יש מגבלה קטנה. מבחינתי זו זכות גדולה להעסיק את מיכאל, ואני מאמין ומקווה שיהיו עוד כמוהו אצלנו באיקאה. יש יותר כבוד, כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי, יש יותר כבוד.